זכינו שדרך הבעל שם טוב למדנו אותה מרב אושר, רב אושר פרוינד, זצ"ל. למה קראו לו רב אושר? אשר! זה היה האיש! האיש הזה, רב אושר, זה מה שהוא שידר, אושר, שמחה, הארת פנים, אהבה לכל יהודי ויהודי. פעם אחת אני באתי אליו, זה היה שבת בבוקר, ולפני שנכנסים לרב אושר, אתה צריך לחכות, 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 לך תדע, יכניסו אותך, לא יכניסו אותך, הוא היה כבר זקן בגיל 90, ולא היה בטוח בכלל שניכנס. היינו מחכים שעות, שעות, הוא אולי יתמזל המזל ותיפתח הדלת ונזכה להיכנס אליו. מה שכן אבל, היו מוציאים תבניות של עוגה כאלה גדולות, של האולמות, כזה תבנית עוגה, שמוציאים אותה מרב אושר, מהחדר שלו. הוא היה בבוקר, שבת בבוקר, חותך, עושה את החיתוך של העוגות, ואחרי שרב אושר חתך את החתיכות, היו מוציאים את המגש הזה החוצה לקהל, לציבור בחוץ. אז אני התפלאתי, למה רב אושר חותך? אם הוא כזה זקן ואין לו כוח, אז שמישהו אחר יחתוך. אז הסבירו לי, לא. הוא מתעקש לעשות משהו לכבוד הציבור. הוא רוצה שיהיה לו חלק ושותפות בחסד. שבת אחת, הגעתי לשם בשבע בבוקר, בשעה תשע מודיעים שאפשר להיכנס לרב אושר. נכנסתי, אני ועוד כמה אנשים, רב אושר ישב ככה עם הראש למטה, כפוף, ואפשר להיכנס אליו ולהגיד לו שבת שלום. אז אני החלטתי שאני אגיד לו שבת שלום, ואני אשאל עוד שאלה. איזה שאלה אני אשאל? אני בטבע שלי, עצוב, טיפוס עצוב, דיכאוני. אז רציתי לשאול את רב אושר, איך זוכים למידת השמחה? רב אושר יושב ככה, כפוף, ואנשים עוברים, שבת שלום. אז רב אושר עושה שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום. וכשאני הגעתי אליו, אז אמרתי לו, שבת שלום. אז הוא עושה לי, שבת שלום, אבל עוד הראש שלו כפוף. ואז אמרתי לו, רב אושר, איך זוכים למידת השמחה? הוא כפוף, כולו ככה. פתאום הוא הזדקף, וואו, עוד תזכה להרבה שמחות. והוא אמר את השמחות עם חטא, כמו תימני. עוד תזכה להרבה שמחות. וואו, פתאום ראיתי אותו, הוא מזדקף כמו אריה, ואומר את הברכה הזאת. זה הרים אותי לגבהים. כשאתה זוכה להגיע לכזה רב שמרים אותך, שנותן לך שמחה, מכניס לך ויטמין של אושר, כי שמו כן הוא אשר, זה רב שאתה צריך להתחבר אליו, ללמוד ממנו.